ערב טוב לכל המאזינים. אנחנו נתחיל את השיעור הזה בנושא מעמד האישה. אנחנו יודעים שנצאו סרטונים נגד כביכול נגד היהדות, והמיסיונרים ציטטו כל מיני, חלקם רבנים, חלקם לא באמת רבנים, כל מיני ציטטות כביכול נגד היהדות. אנחנו נבדוק בהרצאה הזו מה בדיוק אומר ישו, מה בדיוק כותב את הברית החדשה על נשים, איך בדיוק הם מתייחסים נושא נישואין ומשפחה. אז אבל לפני שנתחיל, אני רק רוצה לחדד את הדברים ולומר שהמיסיונרים לא דאגו לומר את החלקים היפים שיש ביהדות. הם ניסו להקם את הדברים כדי לתקוף. הדבר ראשון, כדאי באמת שנתייחס למה שאומרים חזל, אבל באמת באמת דברי חזל במסכת יבמות דף סמך בית עמוד בית: כל אדם שאין לו אישה שרוי בלא שמחה, בלא ברכה, בלא טובה, בלא תורה, בלא חומה, בלא שלום. מאיזו סיבה? כי האישה היא השלום, היא החומה, היא בעצם התורה. כי אדם שאין לו אישה, הוא לא נקרא אדם. כמו שאומרים חז"ל, אתם קרויים אדם. ישנה ברכה שמברכים בשעת החופה: ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עד עד, ברוך אתה השם יוצר האדם. יש צלם, האיש נברא אמנם בצלם, והאישה היא דמות, ויחד שניהם דמות תבניתו בעניין עדי עד. למעשה, סיבת הנישואין היא לא רק כדי להביא ילדים. זה נכון שצריך להביא ילדים ולפרוט ולרבות, אבל הרבה מעבר לזה, זה שלמות האדם. האישה היא חצי אדם, האיש הוא חצי אדם, ולכן אתם קרויים אדם. אני רואה את זה גם בפסוקים, אבל לפני כן, בוא נצטט עוד מאמר: אף על פי שיש לו לאדם כמה בנים, אסור לו לעמוד בלא אישה, שנאמר בבראשית: לא טוב היות האדם לבדו. ובכך יזכה להמשיך לקיים מצוות עונה, וימנע עצמו מהרהורי עבירה, וישלים נפשו. פסק הרמב"ם מהלכות אישות, פרק ט"ו, הלכה ט"ז: מצוות חכמים היא שלא יושב אדם בלא אישה, וכל כך חשובה מצווה זו, עד שיש אומרים שמה שהתירו למכור ספר תורה כדי לשאת אישה, הוא אפילו לשם נשיאת אישה מבוגרת, שכבר לא תוכל להוליד, כדי לקיים מצוות נישואין. ישנה מצוות נישואין, כן? ומצוות עונה, ולהינצל מהרהורי עבירה. אבל יש לנו כאן זוהר, פרשת ויקרא, שכותב דבר מבהיל. הוא כותב כך: מאן דלא יתנסיב יהיו פגים, מי שלא נשוי הוא פגום. אדם כי יקריב, כן, קורבן השם, כן, יקריב, אדם כי יקריב הוא להוציא מי שלא נשא אישה, אומר הזוהר, שהוא לא יכול להקריב קורבן, למה? כי קורבנו אינו קורבן, והברכות אינן נמצאות אצלו, לא למעלה בשמיים ולא למטה בארץ. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. ועוד ממשיך ואומר: ממש מה שכתוב אדם כי יקריב, והוא משונה שאין הוא אדם ולא בכלל אדם הוא, כיוון שאין לו אישה, והשכינה אינה שורה עליו, משום שהוא פגום ונקרא בעל מום, ובעל מום מורחק מכל, וכל שכן מהמזבח, כן, מלהקריב קורבן. כשם שהקורבן עצמו לא יכול להיות בעל מום, גם למעשה המקריב עצמו לא יכול להיות בלא אישה, כי זה נחשב למום. נביא הזוהר ראיה לדבריו, אומר: ונדב ואביהו מוכיחים שכתוב תצא אש מלפני השם, הטעם שלא היו נשואים, ולכן יצא אש מעט פני השם ושרפה אותם. ומשום זה כתוב: אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, אדם אדם הנמצא זכר ונקבה יחד, הוא ראוי להקריב,
ולא אחר. אדם שהוא לא זכר ונקבה, הוא לא יכול להקריב. מאיפה למדו חז"ל שאדם זה זכר ונקבה, זה מהות אחת? ובראשית, ספר בראשית, פרק ה', פסוקים א' וב', זה ספר תולדות אדם, ביום ברו אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו. זכר ונקבה בראם, ויברך אותם, ויקרא את שמם אדם. די כשמם יחד, אדם. זו פרשת משפטים, גם כן, ממשיך ואומר, בדף קופתת עמוד א', להקוד שבריחו לא באי דיול קמה מנדה מסרס גרמה בהי אלמה. הקדוש ברוך הוא לא מעוניין שיבוא לפניו, יעלה לפניו, בעולמות העליונים, כן, אחרי הפטירה, אדם שסרס את עצמו בעולם הזה. ספר הזוהר דף קופהי, ואלה שלא זכו לתקן, כן, אז מה הם עושים? אנשים שלא זכו לתקן בעולם הזה ולא זכו לישא אישה, הם אינם יכולים לעבור את המחיצה. אחרי שהם נפטרים מן העולם, הם לא עוברים את הפרגוד. זוגות, זוגות באים אל התיבה. זוגות, זוגות רואים את האור האלוקי. מי שלא, חוזר בגלגול. ורבי שמעון בר יוחאי. למעשה, הבנו לרמב״ם, הבנו את הגמרא במסכת יבמות, אבל הזוהר עוד אומר על העניין של סירוס, אדם שמסרס את עצמו, או אדם שהחליט כמו ישו לסרס את עצמו ולהימנע מנישואין, או כמו פאולוס שהקים את הכנסייה הפאוליסטית וטען שהוא עדיף שישאר בלא אישה. הסיום, מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? הוא אומר את זה פרשת משפטים, דף קט עמוד א', ועוד אמר, דה קוד שבריחו לא באי דיול קמה מנדה מסרס גרמה בהי אלמה. הקדוש ברוך הוא אינו רוצה שיכנס לפניו מי שסרס עצמו בעולם הזה. בואו ראה, כן, ראיה לדבר מקורבן. וכך הוא אומר, שלא היו מקריבים לפני הקדוש ברוך הוא מסורס. ואם פעם הכניסו בטעות, מיד הוציאו אותו שלא יתקרב לפניו. כן, אז כך שישו פסול מיניות קורבן מבחינת ההלכות, מבחינת הכל, הוא מסורס, סרס עצמו, לא נשא אישה. מבחינת טעם של הנוצרים שחושבים שזאת מעלה. וחוץ מזה, הקדוש ברוך הוא ציווה, בארצכם לא תעשו. כן? ופקיד ואמר, ציווה הקדוש ברוך הוא ובארצכם לא תעשו, וכן לדרי דרין, לדורי דורות, אסיר לסרוסה בריין דברק ותשבריחו באלמה. וכן לדורי דורות, אסור לסרס הבריות שברא הקדוש ברוך הוא בעולם, אפילו בריות מאוד כגון כלבים. דה כל סרוסה דסיטרא אחרא איהו, כי כל סריס הוא מהסיטרא אחרא. כמו ישו, כמו פטרוס. ורק מי שבאמת נשא אישה ולא הוליד בנים והתאמץ, אבל לא יכל, אז הקדוש ברוך הוא חס עליו, ובאמת למרות שבדרך כלל אדם שלא עוסק בפריה ורבייה, הגוף שלו לא חוזר לקום בתחיית המתים, כך אומר הזוהר. אבל רק אדם שינסה אישה וישתדל, ורק לא ילד ילדים כי לא היה, כי הוא היה עקר, אז הקדוש ברוך חס עליו, ובאמת הוא קם בתחיית המתים. אבל אחרת, אפילו לקום בתחיית המתים הוא לא יכול, כיוון שלא עסק בפריה ורבייה. הדבר כל כך מהותי ביהדות, כל כך שורשי, כל כך יסודי. הבית היהודי הוא המקום שבו מקיימים את כל ההלכות. זה כולל טהרת המשפחה, זה כולל כשרות, בשר וחלב, חגים, שבתות, חינוך ילדים, ואהבת לרעך כמוך, שזה כלפי האישה וכלפי הילדים גם. כל המצוות, מצוות מעקה, מזוזה, הכל קשור בתוך הבית היהודי, זה המקום שבו זורמת היהדות. בלי הקמת בית יהודי, בלי הקמת בית, היהדות לא... שם עובר הקדוש ברוך הוא, השכינה שורה בין האיש ובין האישה. קוד שבריחו ושכינתה. אבל בואו נסתכל לרגע איך הברית החדשה מתייחסת. אז אני מצטט מתוך הברית החדשה. הבשורה על פי מתי, פרק ה'.
נאמר, איש כשלח אשתו, כן? ייתן לה ספר קריטות. כך אומר ישו. ואני, מצדד את התורה כביכול, ואני אומר לכם, כל המגרש את אשתו, חוץ מאשר על דבר זנות, עושה אותה לנואפת. והלוקח את הגרושה לאישה, הוא נואף. מה טוען ישו? שאדם שנושא גרושה, הוא נואף. נשמע לכם הגיוני? לא בדיוק, גם לנו, גם לי לא נשמע הגיוני, בעיקר לאור העובדה שהתורה, שהקדוש ברוך הוא, בתורה עצמה, נותן את האפשרות לגירושין במקרים מסוימים, יש מקום לגירושין. ובוודאי ובוודאי לישא גרושה. ואין, לא מדובר, מלבד כהן, שלא נושא גרושה, לישראל מותר לישא גרושה. או כהן גדול שאסור לישא גרושה ואלמנה, אבל ישו בא וממציא הלכות. הוא גם מתייחס אחרת לנושא של אישות, ובואו נראה. ניגשו אליו כמה פרושים לנסות אותו, ואמרו, האם מותר לאיש לגרש את האישה על כל דבר? השיב להם ואמר, האם לא קראתם שהבורא עשה אותם זכר ונקבה מבראשית? וגם אמר, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו ויהיו לו בשר אחד? אין הם עוד שניים, אלא בשר אחד. לכן מה שחיבר האלוהים, אל יפריד האדם. אבל מה לעשות שהקדוש ברוך הוא בתורתו הניח מקום בציווי אלוקי, שבמידה ואדם רוצה לגרש אישה במקרים מסוימים. כמובן, גם בהלכה מדובר לא לגרש סתם, אבל כל פנים, יש מקום לזה. ממשיכה הברית החדשה אומרת, אם כן, למה שואלים אותו, את ישו, אם כן, למה ציווה משה לתת לספר קריטות ולשלחה? שאלו אותו. השיב להם, בגלל קושי לבבכם, התיר לכם משה לשלח את נשיכם, אך מראשית לא היה כך. ואני אומר לכם, המגרש את אשתו שלא על דבר זנות, ונושא אחרת נואף הוא. זאת אומרת, כל אדם שמגרש את אשתו נושא אישה אחרת, הוא נחשב לנואף. אוקיי. עוד אמרו לו התלמידים, אם כך הוא הדין האיש והאישה, לא כדאי להתחתן. תלמידיו של ישו, לא כדאי להתחתן. אמר להם, לא הכל מבינים את הדבר הזה. שימו לב, תשובתו של ישו, נכון, אתם צודקים. לא כדאי להתחתן, אבל לא כולם מבינים את הדבר הזה, רק אלה שניתן להם. יש סריסים שנולדו כך מבטן אמם, כן? כך נולדו סריסים, ויש סריסים שנעשו סריסים על ידי בני אדם, ויש סריסים כמוהו כמו ישו, כן, ויש סריסים אשר עשו עצמם לסריסים למען מלכות שמיים, מי שביכולתו לקבל שיקבל. מה אומר ישו? עדיף לא להתחתן, עדיף להישאר סריס. סרסו עצמכם למען מלכות שמיים. האם זאת הגישה של היהדות בנושא של נישואים? ודאי שלא. המקור לכך הוא בשורה על פי מתי פרק י"ט. המלצה שלא להתחתן. עוד מקום, כן? מרקוס פרק י' כותב, אמר להם, כל המגרש את אשתו ונושא אחרת, נואף הוא. ואם היא תגרש את בעלה ותנסה לאחר, נואפת היא. אישה שמתגרשת מבעלה ומתחתנת עם איש אחר, נחשבת לנואפת מבחינתו. מה קורה פה? משה רבנו קובע משהו, הקדוש ברוך הוא נותן במעמד הר סיני ציווי אלוקי בתורת משה, בא האיש שטוען, לא באתי לשנות את התורה, ובא וכן משנה, למרות שהוא אומר, לא באתי לשנות את התורה. ונותן לזה כל מיני excuses, כל מיני תירוצים. לא, בגלל קושי לבבכם הוא אמר ככה, מה זה משנה? אתה משנה עם תירוצים, אבל אתה כן משנה. היחס של ישו לאימא שלו, לאישה, כמובן. מאיזה אישה? אימא שלו. אז הבשורה על פי מתי, פרק י' ב'. בשעה שדיבר אל ההמון העם, באו אמו ואחיו. ואחיו, הם עמדו בחוץ ורצו לדבר איתו. אמר לו מישהו, הנה אמך ואחיך עומדים בחוץ ומבקשים לדבר איתך. ענה ישו, מי מי? ומי הם אחי?
השיב ואמר לאיש אשר הודיע לו, ובהושיטו את ידו אל תלמידיו אמר, הנה הנני ואחי, כי כל העושה את רצון אבי שבשמיים הוא אחי ואחותי ואימי. רבותיי, משמע מדברי ישו שאימא של ישו, מרים, ואחיו של ישו לא עושים רצון השם. לכן הוא אומר, מי אימי ומי הם אחי? כן? הוא משיב לאותו אדם שהודיע לו, מושיט את ידו לתלמידים ואומר, הנה אימי, הנה אחי. הוא אפילו לא טורח לצאת לקראתם, לקראת אימא שלו. כפוי טובה, טיפוס, נהלך. כיצד ישו מתייחס לאישה במצוקה? ואיזה מין כינוי מדביק לה? בואו נראה. אז שימו לב, אפילו שמדובר פה באישה כנענית, אפילו שמדובר פה באישה גויה, הרי אם אתם זוכרים את הסיפור בתנך, שאלישע הנביא, מה הוא אמר? אלישע הנביא, הוא ריפא את נעמן, שר הצבא של מלך ארם. למה? כדי שידעו שיש אלוקים בישראל, לעשות קידוש השם. והנה, אני מקריא לכם מתוך הברית החדשה. והנה יצאה מאותו אזור אישה כנענית וצעקה אליו, רחם עליי אדוני בן דוד, כאילו שהוא בן דוד. הגויים והשדים מעידים עליו שהוא בן דוד. שאלה אם השדים נאמנים. אבל כל העדות בברית החדשה זה שדים קוראים לו. כביכול בן דוד. העדות הזאת היא בוודאי לא עדות קבילה, כיוון שזה בא ממקור הטומאה, ובוודאי שאין שדים נאמנים. יש לשדים עניין לכונן את ממלכת השדים שלהם, נצרות, ולתעתע בבני אדם, בוודאי. ולכן בהחלט בהחלט יש כאן, אבל הנה יצאה מאותו האזור אישה כנענית וצעקה אליו, רחם עליי אדוני בן דוד, ביתי מעונה מאוד על ידי שד, אך הוא לא ישיב לדבר. ניגשו תלמידיו וביקשו ממנו, שלח אותה, כי היא צועקת אחרינו. ענה ישוע ואמר, לא נשלחתי אל הצון העובדות של בית ישראל. היא התקרבה והשתחוותה לו ואמרה, אדוני, עזור לי. ישיב לה באומרו, לא נאה לקחת את הלחם של הבנים ולזרוק אותו לכלבים. זאת אומרת, הוא מתייחס אליה כאל כלבה. אמרה לו, כן אדוני, אבל אפילו הכלבים אוכלים מן הפירורים הנופלים משולחן אביהם. רבותיי, זה הבשורה על פי מתי, פרק תדבר. ממש ממש רחמה בכל מעשיו כתיב. נכון? זה אומרים חזר, רחמה בכל מעשיו, אפילו גוי, אפילו עבד, אפילו שפחה, אפילו צער בעל החיים. איפה היחס? יחס לא אנושי. שוב פעם מקרה של השפלה ואכזריות נוסף. והפעם זה בבשורה על פי מרקוס, פרק ז'. והאישה הנוכריה ממוצא פיניקי סורי, היא ביקשה ממנו לגרש את השד מביתה. אמר לישוע, הניחי קודם לבנים לסבוע, כי לא נאה לקחת את לחם הבנים ולהשליך אותו לכלבים. ישיבה ואמרה אליו, כן אדוני, אבל גם הכלבים תחת השולחן אוכלים מפירורי הלחם של הבנים. זאת אומרת, יש פה השפלה, יש פה אפילו אכזריות הייתי אומר, יש פה אלבונות, יש פה סטריאוטיפים, שלא יהודים אומרים אותם, שבוודאי בוודאי זה לא דרכה של תורה. שהרי ראינו מה עשה אלישע. בואו נסתכל לרגע, מה קורה כשאדם חושב שהוא חכם גדול, ששיגעון הגדלות שלו והמשיכות שלו, מסיתה אותו מדרך התשובה. אין תשובה, רק דם, על ידי קורבן דם בלבד. לא תשובה. לאן מובילה הדרך? כשישהו איבד את האמונה בדרך התשובה השלמה, אותה מציאת תורת משה, והחל להאמין ולהראות על כפרת הבנות רק באמצעות קורבן דם אדם בלבד. צריך שמישהו ימות בשבילך. אם מישהו לא ימות בשבילך, אז אלוקים האכזרי לא יסלח לך. פתאום מטילים את המידות הרעות שלהם על הקדוש ברוך הוא, וחושבים שאם הם אכזרים, האדומים, אז לכן, כן, לכן צריך להטיל את זה גם על אלוקים, ולהעניש אותו, לתת לו תכונות אנושיות, ואת התכונות הרעות שלנו, שקשה לנו לסלוח, הם מטילים על אלוקים. אז זה מה שעושה ישו. אז צריך שמישהו ימות בשביל שאלוקים יחפר אבון, בדת האהבה. לא כך בדת היהודית. תשובה מחפרת על הכל. שובו אליי ואשובה עליכם.
לפיכך, אם היו שומעים בקולו כל המאמינים, בקולו של ישו באמת היו שומעים בקולו המאמיניו, כולם היו בעלי מומים קשים. בואו נראה. מה אומר ישו? הבשורה על פי מתי פרק ה', שמעתם כי נאמר לא תנאף. ואני אומר לכם שכל המביט באישה מתוך תאווה אליה, כבר נאף אותה בליבו. אם אינך אם אני תכשיל אותך, נקר אותה ואשלך אותה ממך, כי מוטב לך שיובד אחד מעבריך מי שיושלח כל גופך לגיהנום. מה עם תשובה? אין תשובה. לא, נקר את העין. ואם ידך אם אני תכשיל אותך, קצץ אותה ואשלך אותה ממך, כי מוטב לך שיובד אחד מעבריך מלרדת כל גופך לגיהנום. היה מעניין מאוד, אם באמת כל אותם מאמינים נוצרים היו מתייחסים ככה, אז כולם היו בעלי מומים. כהל מוטי וכהל איתן, בר מאי גוד וכהל הבחורות הנחמדות שלהם. ושימו לב למה שאומר ישו. הפעם בואו נדלג לרגע על ישו ונגיע לפאולוס, שהוא אבי הכנסייה הפאוליסטית. הוא בעצם כונן את הכנסייה הפאוליסטית, פול התרסי, מטרסוס, גם כן עוד שקרן גדול אחד. ובואו נראה מה הוא כותב על נשים. כן, גם אתם הנשים, הקנאנה לבעליכן. אין פה מערכת יחסים, יש פה קנייה. כך התקשטו בעבר גם הנשים הקדושות המייחלות לאלוהים בהיכנען לבעליהם. כשרה אשר שמעה בקול אברהם וקראה לו אדון, גם אתם קראו לבעליכם אדון והתייחסו אליו כאל אדון. מי כותב את זה? איגרת פטרוס הראשונה פרק ג' בברית החדשה. עוד כותב איגרת שאול הראשונה אל תימותיוס פרק ה', אל תקבל אלמנות צעירות. למה? כי כאשר היצר שלהם נוטה מעם המשיח, הן רוצות להינשא. זה חטא, אסור להינשא. ונחרץ עליהם משפט מפני שהפרו את הבטחתם הראשונה, כי הם הבטיחו שהם לא התחתנו. הם הבטיחו, כי זה ההבטחה הראשונה, זה מה שצריך לעשות, להבטיח את עצמן, את האלמנות הצעירות, הן מבטיחות את עצמן לישו. ואם חס וחלילה אחר כך הן רוצות, היצר שלהם תוקף אותם, הן רוצות להתחתן, אז נחרץ עליהם משפט מפני שהפרו את הבטחתם הראשונה. נוסף על כך, הן משוטטות מבית לבית ומתרגלות להיות בטלניות, ולא בטלניות בלבד, אלא גם רחלניות, ומתערבות בעניינים לא להם, ומדברות דברים שאין צורך להשמיען. לכן רצוני שהאלמנות הצעירות תינסנה, תלדנה ילדים, תנהן לה את הבית, ולא תינתנה ביד המתנגד שום טעונה לקטרג, כי יש מהם שכבר שרו אחרי השטן. מעניין. אם הם לא מתחתנות עם ישו, הם עלולות להיות בטלניות, עלולות להיות רחלוניות, הם מתערב בדברים שלא להם וכולי, והם מילא חייבים להסיע אותם כדי שלא חלילה ילכו אחרי השטן. זה איגרת שאול הראשונה אל תימותיוס פרק ה'. האישה צריכה לסתום את הפה, היא תשב בפינה ותיקנה. זה מה שכתוב בברית החדשה, שימו לב, אני מקריא לכם. האישה תלמד בדומיה, בהכנעה שלמה. אינני מרשה לאישה ללמד, אף לא להסתרר על האיש, אלא להישאר בדומיה. כי אדם נוצר ראשונה, הגבר נוצר ראשונה, ואחרי כן חווה, לכן היא צריכה לסתום את הפה. אדם לא נפתה, אלא האישה שמעה לכל המפתה, ובאה לידי עבירה. ולכן האישה צריכה לא ללמד, להיות כנועה, לא מרשלה ללמד, אומר פטרוס, והיא לא מרשלה להסתער על האיש, אלא להישאר בדומיה. איגרת שאול הראשונה אל תימותיוס פרק ב'. שוב פעם שאול אל הקולוסים פרק ג', אוקיי. הנשים היכנענה לבעליכן, כמו שיעל לנוכח האדון,
רבותיי, באיזה סוג קנייה, באיזה רמת קנייה דורש שאול, פול התרסי, פאולוס, איזה קנייה אישה צריכה להיות קנועה לבעל, כמו לנוכח האדון. בדיוק, אנשים יקנן לבעלכם כמו שיעל לנוכח האדון. הכוונה היא לנוכח האדון, הכוונה היא לישו, הכוונה היא, כן, לאדון, אז זאת אומרת שממש ממש הבעל הוא האלוהים שלה. עוד הוא כותב, איגרת שאול אל האפסי עם פרק ה', והאישה תירה את בעלה. זה מערכת היחסים. הבעל צריך לאהוב את אשתו, והאישה צריכה להתיירה מבעלה. כן? מעניין מאוד. לא כך ביהדות. אז הקשר צריך להיות קשר של אהבה, קשר של אהבה הדדית, ולא קשר של יראה מפני הבעל. שוב פעם כותב, איגרת שאול אל האפסים פרק ה', אנשים תיכנענה לבעליכן כמו לאדוננו, כי האיש, מה הסיבה? כי האיש הוא ראש האישה, כפי שהמשיח הוא ראש הקהילה, המושיע של הגוף. וכשם שהקהילה נכנעת למשיח, כן גם הנשים תיכנן על הבעניהם בכל דבר. זאת אומרת, האיש הוא הראש, והאישה היא גוף. וכמו שהגוף צריך להיכנע לראש, אז כך האישה צריכה להיכנע לבעל. וכן, כמו שכביכול יש הוא ראש הקהילה, והקהילה צריכה להיכנע לו, אז כך גם כן האישה צריכה להיכנע לבעל. אני חוזר על זה. הנשים תיכנן על הבעניהם כמו לאדוננו. כי האיש הוא ראש האישה, כפי שהמשיח הוא ראש הקהילה, המושיע של הגוף. וכשם שהקהילה נכנעת למשיח, כן גם אנשים תיכנענה לבעליהם בכל דבר. מעניין, איזה שוויוניות, איזה אהבה. יש פה שררה טוטלית. בואו נקרא עוד, עוד ראיות. איגרת שאול הראשונה אל הקורנטים, פרק י' ד'. כנהוג בכל הקהילות הקדושים, אנשים תחשנה בקהילות. לחשות. אין להם רשות לדבר, אלא תיכננה למרות. כמו גם התורה אומרת, כמו שגם התורה אומרת, ואין רצונן ללמוד דבר. תשענה את בעליהם בבית, כי לא יאש האישה תדבר בקהילה. אז כמובן, האישה תחשנה בקהילות. אין להם רשות לדבר, אלא תיכננה למרות. שימו לב, זה היחס של האישה בברית החדשה. אבל כמובן, עדיף לא להתחתן. רק מה? עדיף להיות סריס. הזוהר כותב שסריס לא רואה את פני השכינה, לא עובר את הפרגוד, לא רואה את האור האלוקי. כשם שלא מקריבים קורבן סריס, שהוא זה בעל מום, אפילו אדם בלי אישה הוא בעל מום. ולכן הקורבן שלו לא מתקבל, כמו שראינו אצל נדב ואביהו, שלא היו נשואים, ולכן פרצה בהם אש השם. שימו לב מה עוד הוא כותב. רצוני, פאולוס, כן? אבי הכנסייה הפאוליסטית. רצוני שתדעו כי ראש כל איש הוא המשיח, וראש האישה הוא האיש, וראש המשיח הוא אלוהים. זאת אומרת, אין פה שילוש. השילוש לא קיים. פה כבר יש סתירה כבר לעניין של השילוש, כי אם אלוקים הוא ראש של המשיח, זאת אומרת שהמשיח הוא הגוף של כביכול של אלוקים. זה גוף, אז זה לא שילוש, הוא לא שווה, זה לא אלפא אומגה, זה לא אותו סאבסטנס, אותו חוזק חומרים, הם שלושתם שווים. לא. זה לא הרוח הקודש, הבן אב ורוח הקוטג' 1% דל שומן. לא, זה לא. אין שוויון פה. אז הנה פה פאולוס סותר את השילוש. אבל יותר מזה, אנחנו רואים שהאיש הוא ראש האישה. ועוד פעם, וברצוני שתדעו כי ראש כל איש הוא המשיח, וראש האישה הוא האיש, וראש המשיח הוא אלוהים. כל איש המתפלל או מתנבא וראשו מכוסה, מבזה הוא את ראשו. אסור לאיש לחסות את הראש כשהוא מתפלל או מתנבא. לא, צריך לגלות את ראשו. וכל אישה המתפללת או מתנבט בגילוי ראש מבזה את ראשה, שכן כמוה כמי שגילח שיער ראשה.
אם ראש האישה אינו מכוסה, אזי גם ראוי שיגזוז שיער ראשה, יגזז שיער ראשה. אבל אם בושה היא לאישה, אם בושה היא לאישה לגזוז או לגלח את שערה, שתתכסה. האיש אמנם אינו חייב לחסות את ראשו, מיותו צלם אלוקים וכבודו. אך האישה היא לא צלם אלוקים, היא כבוד האיש. כי אין האיש מן האישה, אלא האישה היא מן האיש. אז היות שהאישה היא מן האיש, לכן האיש הוא צלם אלוקים, והאישה היא רק כבוד האיש. לכן, גם האיש לא נברא למען האישה, כי אם האישה נבראה למען האיש. שמעתם? יופי. אז עכשיו אנחנו מבינים יפה מאוד, האיש לא נברא בשביל האישה, למען האישה, אבל האישה נבראה למען האיש. משום כך חובה שתהיה מרות על ראש האישה מפני המלאכים. מי כותב את זה? איגרת שאול הראשונה אל הקורנטים פרק י' א'. למעשה ההבלים שכתובים בברית החדשה הם אינסופיים, בעיקר לגבי נשים. אבל אני אקריא לכם את זה. ואני אנסה גם כן להתאים לכם את זה כדי שתוכלו להבין במה מדובר. כותב פאולוס, אחי, איש איש במעמד שנקרא בו, בו יעמוד לפני האלוהים. על אודות הבתולות, אין לי מצווה מאת האדון. אבל החווה דעתי בתור מי שזכה, כי הוא זכה, אז הוא עכשיו מחווה דעתו. ברחמי האדון להיות נאמן. כן, אז הוא זכה להיות ברחמי האדון להיות נאמן, ולכן הוא מחווה דעתו, כי הוא, יש עליו רוח הקוטג', נפל עליו תנובה. אני סבור שמפני המצוקה הנוכחית מוטב לאיש להישאר כך. איך זה כך? לא נשוי. האיש לא צריך להתחתן. אני סבור שמפני המצוקה הנוכחית מוטב לאיש להישאר כך. אם אתה קשור לאישה, אל תבקש להתיר את הקשר. אם אינך קשור לאישה, אל תבקש לך אישה. זה הברית החדשה. אתה לא קשור לאישה? אל תבקש אישה. עדיף שתישאר ככה. רבותיי, בזמן שהתורה באה ואומרת, אתם קרואים אדם, אדם ששרוי בלא אישה, שרוי בלא תורה, בלא ברכה, בלא שמחה, בלא כלום, בלא ברכה. אז, וחובה על האדם לעשות אישה, ואדם שלא מתעסק בפריה ורבייה, שזה מצווה הראשונה בתורה, ולא היכה שורשים, ולא הוליד את התולדות שהיה צריך להוליד בעולם, לפי השגחה העליונה, אז הוא לא עסק ביישובו של עולם, הגוף שלו לא קם בתחיית המתים. הוא לא רואה את האור האלוקי, הוא חוזר חזרה בגלגול, כדי למצוא את בת זוגתו ולנסות לתקן את הקלקול. כי אל אחר הסתרס. סיטרה אחרה, השטן הוא מסורס, אז לכן הוא לא, אין לו פירות. לא אביד פירין, אומר הזוהר. אבל הצד של הקדושה, עושה פירות. אז שוב פעם, כן, אני סבור, אומר פאולוס, שמפני המצוקה הנוכחית מוטב לאיש להישאר כך. אם אתה קשור לאישה, אל תבקש להתיר את הקשר. כל הכבוד לך. באמת, תודה רבה לך שהשארת לנו. אבל אם אינך קשור לאישה, אל תבקש להישא אישה. אך אם תיקח לך אישה, אינך חוטא. שמע, בוא נע, אתה מסכן, אתה לא חוטא אם אתה מתחתן. תודה רבה באמת. אני לא חותם אם אני נושא אישה? אתה צריך להגיד לי כזה דבר? מעניין, אתה צריך להגיד לי שזה מצווה ביהדות, זה חובה ביהדות, אין אפשרות אחרת, כל התורה והמצוות מתקיימות רגע בבית היהודי. לא, אתה לא חוטא. ובתולה אם תנסה, איננה חוטאת. אלא, מה הבעיה? שאם הם ינסו, אלא שיהיו להם צרות בבשרם. אני חס עליהם. כדאי להם לא להתחתן, כי אני מרחם עליהם, יהיו להם הרבה צרות. וזאת אומר לכם אחי, הזמן דוחק. אבל כן, אתם יודעים, פאולוס הרי טעה לחשוב שכבר בזמנו יבוא ישו לגאול את העולם, כפי שאני אראה לכם עוד מעט. הוא מתנבא נבואות שקר. וכבר בדורו, לפני 2000 שנה, הוא היה סבור שישו יגיע בדורו לגאול את אז הוא אומר, הזמן דוחק. על כן יהיו אלה שיש להם נשים כאילו אין להם. יש לך אישה? תתנהג כאילו אין לך. תתעלם ממנה.
ויהיו הבוכים כאילו אינם בוכים, והשמחים כאילו אינם שמחים, והקונים כאילו אינם בעלי קניין, והנהנים מן העולם הזה כאילו אינם נהנים ממנו, כי חלוף תחלוף צורת העולם הזה. לכן גם כן שימו לב, הנשואים תתנהגו כאילו אין להם אישה. הנה, על כן יהיו אלה שיש להם אישה, נשים, כאילו אין להם נשים. רצוני למנוע דאגה מכם. לא, זה לא, לא סתם אני אומר לכם לא להתחתן. אני רוצה למנוע לכם דאגה. למה? מי שאינו נשוי, אז יש לו זמן למה? אז הוא דואג לדברים של האדון, אשר לאדון, לישו. כן? איך ייטב בעיני האדון? אבל מי שנשוי דואג לדברים ארציים, דואג לעולם הזה, כן? אז איך איתה בעיני האישה? כשהוא נשוי דואג איך איתה בעיני האישה, לא איך איתה בעיני האדון. אז לכן לא צריך לשאת אישה כדי להיטיב בעיני האדון, בעיני ישו. אימך שמו וזכרו. ובתשומת ליבו המופלגת, כן? זה בדיוק מה שהוא אומר, אני מכיר את זה שוב פעם. אבל מי שנשוי דואג לדברים ארציים, איך איתה בני האישה, בתשומת ליבו מופלגת. והאישה שאינה נשואה או בתולה דואגת לדברים אשר לאדון, כדי שתהיה קדושה, הן בגוף והן ברוח, לכן היא צריכה לא להתחתן כדי להיות בתולה ולדאוג לעניינים של האדון. כן, הן בגוף, הן בגוף והן ברוח. לא יודע בדיוק איך בגוף היא דואגת, כן, אבל לא משנה. אבל הנשואה, לא כדאי, אני אומר לכם את זה מפני הכבוד, הנשואה דואגת לדברים ארציים, כיצד תיטב בעיני בעלה. זאת אני אומר לטובתכם, אומר פאולוס, אבי הכנסייה, הכנסייה הפאוליסטית. לא כדי להכביד עליכם, אלא כדי שתנהגו כיאות ותתמסרו לאדון באין מפריע. הנישואים מפריעים לאדון. הבנתם? מה ברית החדשה אומרת? מבינים? מי תקף אותנו? איזה זבל? לא להאמין. מי שסבור כי אינו נוהג כשורה בבתולתו, אם יעברו עליה ימי נעוריה, והדבר הוא בלתי נמנע, יעשה כרצנו, שיתחתנו. אין הוא חוטא. מלך, תודה רבה לך. סבבה, אני לא חוטא אם אני חותן. אבל איש איתן בדעתו, שיש לו שכל, יש לו הרד דיסק, יש לו איש איתן בדעתו, שאינו שרוי בצורך, והוא שולט על רצונו, אם החליט בלבבו לשמור את בתולתו, טוב יעשה. לפיכך, הנושא את בתולתו, טוב הוא עושה. וזה שאינו נושא אותה, ייטיב עוד יותר לעשות. מה יותר טוב? יותר טוב לא להתחתן. מי שמתחתן, בסדר, לא חותן. אבל מי שיכול לא להתחתן, עד רבה ועד רבה ועד רבה. זה מה שהוא אומר. לפיכך, הנושא את בתולתו, טוב הוא עושה. וזה שאינו נושא אותה, ייטיב עוד יותר לעשות. האישה קשורה לבעלה כל הזמן, כל זמן שהוא חי. ואם ימות הבעל, רשאיתי להינשא. הלך, תודה רבה לך. למי שתרצה, ובלבד שזה יהיה באדון, כאילו נישואין בכנסייה, כן? ואולם, היא תהיה מאושרת יותר, יותר אם תישאר פנויה. זאת דעתי. וחושבני שגם בי רוח אלוהים. מה אתם אומרים על פאולוס? אחלה זבל. הוא מציע לאנשים שאם בעלה, הבעל ימות, נכון, היא רשאית להינשא למי שתרצה. בבד שזה יהיה בכנסייה כמובן, שזה לפי דתם. אולם היא תהיה מאושרת הרבה יותר אם היא תישאר פנויה לדעתו. ולמה הוא אומר את זה? הוא אומר את זה, אני חושב שרוח אלוהים מדברת בי. זה פאולוס. איפה זה כתוב? איגרת שאול הראשונה אל הקורינטים פרק זין. מה אומר פאולוס למאמיניו? מי הם המאמינים של פאולוס? מי הם האנשים האלה? מי הם הקורינטים באיגרת פאולוס הראשונה אל הקורינטים פרק ה? כותב, באוזני כל נשמע שיש זנות בקרבכם, וזנות אשר אין כמוה אפילו בין הגויים. מעניין. המאמינים שלו הם אפילו חוטים יותר מאלה שאין להם בכלל לא נצרות ולא אמונה ולא כלום. איש לוקח לו את אשת אביו, ואתם עוד מתגאים במקום להתאבל. אלה אנשים, זאת הרמה של מאמיני פאולוס בקורינטין.
אני חוזר על זה באיגרת פאולוס הראשונה אל הקורינתים פרק ה', באוזני כל נשמע שיש זנות בקרבכם, וזנות אשר אין כמוה, אפילו בין הגויים. איש לקח לו את אשת אביו, ואתם עוד מתגאים במקום להתאבל. מה דעתו של פאולוס על זוגיות ונישואין? פאולוס ממליץ לא להתחתן, ואם בכלל, אז מה המטרה? המטרה היא רק להינצל מזנות. אין פה קדושת הנישואין, אין פה אתם קרואים אדם, וזה חצי נשמה ועוד חצי נשמה, והתחברות יחד, ולוקחים את זה מעולם הזה לעולם הנצח, נצחים, באחדות אחת פשוטה, כנשמה אחת מושלמת. אין פה כל המצוות, וקודשא בריך הוא שכינתי, שורים דווקא בבית היהודי, וקדושת הבית היהודי, שני הקרובים מעל ארון הברית, זה תינוק ותינוקת, ומעל הכפורת מבין שני הקרובים מדבר הקול האלוקי, כי השם אשרי שכינתו בין איש ואישה. לא, לא, לא. כל זה לא שייך אצל פאולוס, עדיף לא להתחתן. עדיף להישאר סריס. ואם בכלל, אז מה המטרה? רק תנצל מזנות. שמה אתה מתחתן? נצל מזנות. זה מה שהוא אומר. אבל הגוף אינו בשביל הזנות. בשמי הגוף, למה הגוף נועד? אלא בשביל האדון. בשביל ישו. שתכניס את ישו לגוף שלך. לא, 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 בשביל שתכניסי את ישו לגוף שלך. לא בשביל, כן, אבל שימו לב. נכון, נכון שהגוף לא נועד בשביל זנות, אבל אלא בשביל האדון. והאדון בשביל הגוף. מעניין גם עד האדון בשביל הגוף. הם מזדווגים. ואלוהים הקים לתחייה את אדוננו ובגבורתו יקים גם אותנו. מעניין. תכף אנחנו נדבר על זה, על על האגדה האורבנית הזאת, שאין לה לא בסיס ולא כלום. אנחנו נראה את כל הסתירות בסיפורי התקומה וסיפורי הצליבה של ישו. אנחנו נראה שאין להם לא ראש ולא זנב, גם לא גוף. האם אינכם יודעים שגופכם הם איברי המשיח? לפיכך, האם אקח את איברי המשיח ועושה אותם לאיברי זונה? זאת אומרת, חס וחלילה. זאת אומרת, אם אני אקח את האיברים של המשיח שנמצאים בתוך האיברים שלכם, אז כבר האיברים שלכם יהפכו להיות איברי זונה. אינכם יודעים כי הדבק בזונה נהיה אימא לגוף אחד? שהרי נאמר, והיו שניהם לבשר אחד. וואה, זה לא נאמר לגבי זונה, זה נאמר לגבי איש ואישה. מתי? כשיש אישות, כשיש קרבת אישות ביניהם, לא מדובר על זונה. אבל הדבק באדון, רוח אחת הוא איתו. התרחקו מן הזנות. כל חטא שאדם עושה הוא מחוץ לגופו, אבל הזונה חוטא לגופו שלו. האם אינכם יודעים כי גופכם הוא היכל של רוח הקודש השוכנת בתוככם, אשר קיבלתם אותה מאת האלוהים, וכי אינכם שייכים לעצמכם? הלא במחיר נקניתם, ולכן כבדו את אלוהים בגופכם. אז מה זה אומר? שצריך להקדיש את הגוף לאדון, ולא חס וחלילה, נישואים זה זנות. בואו נראה שנישואים של פאולוס זה זנות, פשוט כדי לנצל מזנות, אז זה האופציה, אז רק תתחתן כדי לנצל מזנות. פאולוס אומר, לא להתחתן, ואם בכלל, אז המטרה היא להינצל מזנות בלבד. בואו נראה את זה. הנה מה שכתבתם אליי, טוב לו לאיש להימנע מאישה. אך משום הזנות, כל איש אישה לו אישה, וכל אישה יהיה לה בעל. משום מה? משום הזנות. לא קשר, לא קדושת הנישואין, לא מצוות פי ערבייה, לא חיבור אל האלוקות כמו שצריך, לא שלמות האדם, לא בצלם דמות תבניתו, ותקילו ממנו בניין עדי עד. לא, לא. זה הכל, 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 כדי להינצל מזנות, זה הכל. האיש יקיים את חובתו לאשתו, וכן גם האישה תקיים את חובתה לבעלה. האישה אין גופה ברשותה, אלא ברשות בעלה. כן גם האיש אין גופה ברשותו, אלא ברשות אשתו. אל תמנעו את עצמכם זה מזה, בלתי אם מתוך הסכמה. גם זה, לזמן מסוים, כדי להתפנות לתפילה. אחרי כן שוב יתאחדו. למה? איזה יתאחד? יתאחד בבשר, כן? פן ינסה אתכם השטן, בגלל אי יכולתכם לרסן את היצר. בשביל זה אתם מתחתנים, אתם לא יכולים, אתם זבל, אתם לא יכולים לרסן את היצר, בגלל זה אתם מתחתנים. לכן, פן ינסה אתכם השטן בגלל אי יכולתכם לרסן את היצר. זאת אני אומר בדרך של רשות, ולא בדרך של פקודה. מי ייתן, אומר פאולוס,
מי ייתן וכל האנשים יהיו כמוני. מה זה כמוני? הוא לא נשוי. אלא שלכל אחד מתנתו שלו מת האלוהים. זה בכור וזה בכור. ואל הפנויים והאלמנות אומר, כדאי להם להישאר כמוני. אבל אם אינם יכולים לכבוש את יצרם, תתחתנו. אז בשביל מה מתחתנים? בשביל דבר אחד, בכנסייה מתחתנים כדי להימנע מזנות. זהו. אז פשוט מאוד. אתה מתחתן עם אישה, והיא עבורך הזנה התורנית, בקיצור, במילים פשוטות. ולא מדובר פה על מצווה אלוקית, לא מדובר פה על חיבור נשגב, לא מדובר פה על השלמה ותיקון של השלמת הנפש. כלום, פשוט, תימנע, מזנות. קח לך אישה, תחתן איתה. אם אתה יכול להימנע מהיצריות שלך, לכבוש את היצר, לא תתחתן, תהיה סריס. איגרת שאול הראשונה אל הקורינתים, פרק ז'. תראו, אני לא רוצה להמשיך. יש הרבה הבלים בברית החדשה. אין ספור. אני רק יוסיף לכם. ישו סבר שהוא יבוא רחוב על גבי עננים. בגבורה במלכותו. כבר אז בדורו, בדור שלו, כבר אז לפני 2000 שנה הוא היה סבור שיגיע. כן, הנבואה הזו היא נבואה טובה. כביכול, בוא, זה נבואה טובה. נבואה טובה שהגאולה תבוא, שהוא המשיח וגאולה תבוא. ואלוקים לא חוזר בו מנבואה טובה. ולכן, בנבואה טובה נבחן המשיח, האם, או נבחן הנביא, האם נבואתו אמת או לא. האם הנבואה הזאת התגשמה? בואו נראה. אני רוצה להקריא לכם מספר שקרים בברית החדשה, מספר נבואות שקר שלא התגשמו. נבואה מספר אחת. אוקיי, הבשורה על פי מתי, פרק ט"ו. אז אמר ישוע לתלמידיו, מי שרוצה לבוא אחריי, שיתכחש לעצמו, ויקח את צלבו וילך אחריי. כי החפץ להציל את נפשו, יאבד אותה. אבל המאבד את נפשו למעני ימצאנה. מה תועלת יצמח לאדם אם ירוויח את כל העולם ויפסיד את נפשו? או מה ייתן אדם כתמורה בעד נפשו? הן עתיד בן האדם לבוא בכבוד אביו עם מלאכיו, ואז ישלם לכל איש כמעשהו. אמן, אומר אני לכם, יש מן העומדים פה שלא יתאמו מוות עד כי יראו את בן האדם בא במלכותו. הבשורה על פי מתי, פרק ט"ו, זאת אומרת ישו צריך לבוא, יש שם מן העומדים, הוא מדבר אל העומדים, מדבר אל התלמידים, אומר להם, יש פה מן העומדים פה, מהתלמידים, שלא יתאמו מוות עד שאני אבוא במלכותי, למה? לבוא בכבוד אביו עם המלאכים, לשלם לאיש כמעשהו. הוא בא? לא. נבואת שקר. הוא לא בא לשלם לאיש כמעשהו. הוא לא בא במלכותו. הוא לא בא לשלוט. הוא לא בא בכבוד אביו עם מלאכיו. נבואה מספר 2 שלא התקיימה. בוא נראה את זה. בשורה על פי מתי, פרק כף דלת. תשימו לב גם כן שיש פה סתירה לשילוש. הם טוענים שיש את הבן, האב ורוח הקודש, והם שלושתם שווים, חוזק חומרים שווה, הם לא, האבא לא יותר מהבן, הבן לא יותר מהרוח, הכל קשקוש בלבוש. כאילו, לקחו את אלוקים עשו שלוש פרוסות, שמו קוטג' באמצע, רוח הקוטג'. אבל בואו נראה את זה. נבואה מספר 2 שלו כמה. אז יראה אות בין האדם בשמיים, ואז יספדו כל משפחות הארץ, ויראו את בין האדם בא עם ענני השמיים בגבורה ובכבוד רב. והוא ישלח את מלאכיו בשופר גדול, ויקבצו את בחיריו מארבע רוחות מקצוות השמיים עד צותם. לימדו את המשל מן התאנה, כאשר ענפיה מתרקחים והעלים צצים, אז יודעים אתם שהקיץ קרוב. כן, גם אתם, כי ראותכם את כל אלה, תדעו כי קרוב הוא הפתח, כי קרוב הוא בפתח. אמן אומר אני לכם, שלא יעבור הדור הזה, עד אשר יהיו כל אלה. באמת? לא עבר הדור הזה? איזה דור? לפני 2000 שנה עבר הדור. שימו לב, השמיים והארץ יעברו ודבריי לא יעברו. אבל את היום ההוא, והשעה,
את הדור אני יודע, כן? הדור הזה, אמן אני אומר לכם שלא יעבור הדור הזה. עד אשר יהיו כל אלה. איזה דור? הדור שלפני 2000 שנה, שזה לא קרה. כן, עכשיו הוא ממשיך. השמיים והארץ יעברו ודבריי לא יעברו. אבל את היום ההוא והשעה אין איש יודע. גם לא מלאכי השמיים, גם לא הבן, אלא האב לבדו. מה? האבא יודע משהו שהבן לא יודע? חשבתי שיש פה שילוש שהם שווים, equality, alpha, omega, אותו substance, אותו חוזר חומרים, שלוש שהם אחד, אחד שהם שלוש, פתאום האבא יודע יותר מה שהבן לא יודע? טוב, הנבואה לא התגשמה, שאמן אומר אני לכם לא יעבור הדור הזה, עד אשר יהיו כל אלה. עבר הדור הזה. איזה כל אלה? אנחנו דיברנו על מה? אני מדבר על זה שהוא ייתקע בשופר גדול ומלאכים, הוא יגיע עם עננים בגבורה ובכבוד רב ומשלח את מלאכה וכולם יראו אותו, כן, ויספדו. לא היה ולא נברא. באותו דור, לא היה ולא נברא, והוא דיבר על אותו דור. אז הוא משיח שקר? בוודאי, הוא נביא שקר. 100%. נבואה טובה, אין הקדוש ברוך הוא חוזר עוד בכך נבחן הנביא. נבואה מספר 3, הבשורה על פי מרקוס פרק ט. הוסיף ואמר להם, אמן אומר אני לכם, שיש מן העומדים פה, אשר לא יתאמו מוות עד כי יראו את האלוהים, את מלכות האלוהים באה בגבורה. נו, מלכות האלוהים לא באה ולא שלטה בעולם. אנחנו לא רואים אותה בגבורה. גבורה זה גבורה. גבורה זה לבוא ולמלוך. זה מלכות. נבואה מספר 4, כן? נבואה שלא התקיימה בדורו, כפי שאני בא. זה מקורות שונים מהברית החדשה. בכל הספרים הם פזורים. ושוב פעם ושוב פעם, הברית החדשה חוזרת וחוזרת, ומלאה את הספרים בקשקושים ובהבלים שלא מתקיימים. נבואה מספר 4. בימים ההם, אחרי הצרה היא, תחשך השמש והירח לא יגיע, לא יגיע אורו. הכוכבים יפלו מן השמיים, וכוחות השמיים יזדעזעו. אז יראו את בן האדם בא בעננים בגבורה רבה ובכבוד. ואז ישלח את המלאכים ויקבץ את בחיריו מארבע רוחות, מקצה הארץ ומקצה השמיים. לימדו את משל התאנה. שוב פעם חזר לנו את משל התאנה. תכף אני אתעצבן על משל התאנה ואני אראה לכם את הבלב של האיש הזה. לימדו את המשל מן התאנה. כאשר ענפיה מתרככים והעלים צצים, יודעים אתם שהקיץ קרוב. כן גם אתם, כשתראו את הדברים האלה מתקיימים, דו כי קרוב הוא בפתח. אמן אומר אני לכם, לא יעבור הדור הזה עד אשר יהיו כל אלה. השמיים והארץ יעברו ודבריי לא יעברו. בבקשה, אמן אומר אני לכם, לא יעבור הדור הזה עד אשר יהיו כל אלה. עבר הדור הזה? כן. האם ראו את בן האדם בא בעננים בגבורה רבה ובכבוד? האם הוא שלח את מלאכיו וקיבץ את בחיריו מארבע רוחות, מקצה הארץ עד קצה השמיים? איך אתם יכולים להמשיך להאמין בהבל שכזה, אתם המיסיונרים המטופשים? אני הקראתי כאן ממקור נוסף, זה מרקוס פרק י"ג, נבואה גם שלא התקיימה. נבואה מספר 5 שלא התקיימה. הוסיף הכהן הגדול ושאל אותו, האם אתה משיח בן המבורך? עומד לפני הכהן הגדול ומאשימים אותו, אז הוא שואל אותו, מה אתה אומר? האם אתה משיח בן המבורך? אמר ישוע, אני הוא. ואתם תראו את בן האדם יושב לימין הגבורה ובא עם ענני השמיים. למי אומר את זה? לכהן הגדול. אתם, הוא אומר לו. אתם תראו מתי הכהן הגדול ראה את זה. אנחנו עדיין לא ראינו את זה. שוב פעם, לא היה ולא נברא, אפילו חלון לא היה. מרקוס, פרק י' ג' הבל הבלים. נבואה מספר 6 שלא הקימה. הפעם, ותהיו סנועים על הכל למען שמי, אך המחזיק מעמד עד קץ הוא יבשע. כאשר ירדפו אתכם בעיר אחת, נוסו לעיר אחרת. אמן אומר אני לכם, לא תספיקו לעבור את ערי ישראל עד שיבוא בן האדם. תגידו לי, לעבור את ערי ישראל כמה זה? 2000 שנה? ירדפו אתכם, אתם תעברו מעיר לעיר, לא תספיקו לעבור את ערי ישראל, ואז בן האדם יבוא במלכותו, עם ענני השמיים, ייתקע בשופר, יקבץ עם מלאכיו.
הבשורה על פי מתי, פרק י', הבל הבלים, אמר קהלת. ההבטחה של ישו, שאיננה מתקיימת במאמיניו, הוא הבטיח להם הבטחות. בואו נראה איזה הבטחות מבטיח להם, איך הוא מפתה את מאמיניו. נחש. הבטחה מספר אחת. אמר להם, לכו אל כל העולם, והכריזו את הבשורה לכל הבריאה. המאמין והנתבע ליוושע, ומי שלא יאמין יהיה שם. ואלה האותות אשר ילוו את המאמינים. שימו לב, לא מדובר פה על אלה האותות שילוו את, את התלמידים, או את אלה את המאמינים. אלה האותות אשר ילוו את המאמינים. יגרשו שדים בשמי, בלשונות חדשות ידברו, ירימו נחשים, ואם ישתו רעל ממית לא ינזקו. ידיהם ישימו על חולים ויטב להם. זה מרקוס פרק ט' זין. אני רוצה לשאול שאלה. באמת? נסו נא מאמינים חמודים שלי לשתות רעל ממית. בפגישה הבאה איתי אני מציע לכם בקבוק רעל ממית. אני רוצה לראות, אתם הרי מאמינים. ואלה האותות שילוו אל המאמינים. אני רוצה לראות אתכם שותים בקבוק רעל וחיים. נסו נא להרים נחש קוברה ונראה אם מאמינים אמיתיים אתם או לא. אני רק רוצה להוסיף, דעו לכם שבארצות הברית מדי פעם יש כתבה נוספת על עוד איזה מאמין נוצרי שחשב שהאמין בדברי ישו אלו, בדברי ההבל הללו, וניסה אחר הקשת נחש לא להתפנות לבית החולים, כי הוא יחיה, כי לא יקרה לו שום דבר, כי הוא מאמין לדברי ישו שכתובים בספר של מרקוס בפרק ט' זין, ושוב פעם מת, ושוב פעם כתבה בעיתונות. עוד הבטחה שמבטיח ישו למאמיניו שלא התגשמה. אמר ישו, אמן אומר אני לכם, אין איש אשר עזב בית או אחים או אחיות או אם או אב או בנים או שדות למעני ולמען הבשורה שלא יקבל כעת בזמן הזה פי מאה בתים ואחים ואחיות ואימהות ובנים ושדות וגם עולם הבא. מרקוס פרק י' א', האם התלמידים שלו קיבלו בתים ובנים פי מאה בעולם הזה? הרי מדובר פה בנביא, אפילו אם זה פי 99 הוא מוצא להורג, צריך להיות פי מאה, כי זה פי מאה, כי נביא זה נביא, נביא זה דיבר עם הקדוש ברוך הוא, והוא לא נביא, הוא נחשב בעיניהם כאלוהים. אז כשאלוהים אומר פי מאה, מתכוון לפי מאה, הוא לא מתכוון לפי 99.99999. יותר מזה, אנחנו ראינו רק שהתלמידים שלו בסופו של דבר נרדפו וחלקם מתו, ולא ראינו שיש להם בעולם הזה. כן, אני מקריא, אמר ישוע, אמן אומר אני לכם, אין איש אשר עזב בית או אחים או אחיות או אם או אב או בנים או שדות למעני ולמען הבשורה שלא יקבל כעת בזמן הזה פי מאה בתים ואחים ואחיות ואימהות ובנים ושדות ועולם הבא. הבל הבלים. מרקוס פרק י' א'. גם שאול התרסי היה סבור שכפי שאמרתי לכם קודם, שישו יבוא לגאול אותו, את הדור שלו, בזמנו, והוא גם ידע איך הוא הולך לפגוש אותם. זאת אומרת, יש אנשים שכבר מתו, אבל יש אנשים שהם בחיים חיותם, כמוהו, יפגשו את המשיח, את הגואל שיבוא. הנה סוד אגיד לכם, לא כולנו נמות, אבל כולנו נשתנה. בין רגע, כערף עין, בשופר האחרון, שכן ייתקע בשופר, והמתים יקומו בלי כיליון, ואנחנו נשתנה. אנחנו רק נשתנה. זה איגרת שאול הראשונה אל הקורינטים פרק תדבר. אז מה באמת כן התקיים מכל דבריו של ישו? בסדר, משהו כן התקיים. בואו לא נהיה כאלה שליליים, בואו נהיה קצת חיוביים. הוא ניבא איזה משהו שכן התקיים, הוא אמר איזה משהו שכן אפשר להתייחס אליו בצורה חיובית. כן, אז בואו נתייחס כאילו. מהם באמת הפירות של העץ הנוצרי וגרורותיו? הגאולה? ממש לא.
הסבל והאנטישמיות, הרדיפות ועלילות הדם, אנקוויזיציה, השואה, שיתוף פעולה עם הנאצים של הכנסייה הקתולית, אכן כן. גרמניה הנאצית מצאה גם כן את האנטישמיות הפרוטסטנטית שריבתה את השדה הגרמני, והנה היטלר הגיע ומצא שדה פורה של אנטישמיות פרוטסטנטית. גם מרטין לותר היה אנטישמי, דיבר בגנותם של היהודים והתבטא בצורה קשה מאוד נגד היהודים, וממנו למד היטלר, ימח שמו ושם זכרו, לעד ולעולמי עולמים. עץ טוב איננו עושה פרי מושחת, ועץ מושחת איננו עושה פרי טוב. כל עץ ניכר בפריו, שהרי לא מן הקוצים אוספים תאנים, ולא משיח קוצני בוצרים ענבים. כך אומר ישו בברית החדשה, לוקס פרק ו'. עוד משהו, עוד ציטטה, במתי פרק ח', עץ טוב איננו יכול לעשות פרי רע, ועץ נשחת איננו יכול לעשות פרי טוב. כל עץ שאינו עושה פרי טוב, קורטים אותו ומשליחים אותו לאש. לכן בפירותיהם תכירו אותם, בפירותיהם תכירו אותם. יפה. מפירות דת האהבה הנוצרית על פלגיה השונים, אנו מכירים את העץ, עץ האנטישמיות הנוצרית. בהיסטוריה, אינקוויזיציה, שיתוף הפעולה עם הנאצים, ענפיה השונים של הנצרות הקתולית, אינקוויזיציה, גם הפרוטסטנטי, כפי שאמרתי, עדי השם שתמכו ולמעשה דיברו, שיתפו פעולה וניסו אפילו להסגיר יהודים למחנות, למרות שגם הם נכנסו בסופו של דבר, וגם בתוך המחנות דיברו והסגירו את היהודים. כן, ועוד עם הרייך השלישי בתקופת גרמניה הנאצית. כל אלו הבהירו לכל יהודי ויהודי בעולם מה הם באמת פירותיה של הברית החדשה. אם לא נשכח, אנו לא נשכח וגם לא נסלח, ואין לנו רשות מעם ישראל לדורותיו לעשות כן. הברית החדשה שהיא הגזע של הנצרות, ואילו האיש ישו הוא השורש שעליהם גדלים הענפים והפלגים השונים של הנצרות, שאת פירותיהם הבאושים והמרים סבלנו בהיסטוריה. מה גם שעלינו לזכור שהנצרות הפרוטסטנטית הייתה כלולה בנצרות הקתולית, תחת שליטת אבות הכנסייה הקתולית, וחלק אינטגרלי ובלתי נפרד ממנה במשך 1500 שנים שקדמו למהפכה הלותריאנית. הם פרשו לפני 500 שנה, אבל הם היו חלק במשך 1500 שנה. ובואו נזכור לרגע חלק בלתי נפרד מהפשעים נגד העם היהודי ונגד האנושות כולה, שביצע הנצרות בשמו של ישו. 68 מיליון בני אדם נרצחו על ידי פשעי הכנסייה, בכללם האינקוויזיציה ב-1491 והשואה ועוד. לפיכך מדברי ישו עצמו למדנו משהו עליו, על השורש, וגם על הגזע, שזה ברית החדשה. שהנצרות או כל גווניה צריכה להיקרת ולהיות מושלכת לאש לפי שאלו הם פירותיה. האם ישו שטען שלא בא לשנות את התורה, כן שינה את התורה? הרי הוא טען שהוא לא בא לשנות את התורה. אמן אומר אני לכם, לא באתי לשנות, לא טיפול עוד אחת, קוץ אחד, תג אחד, עד אשר יתגשם הכל. די בציטוט אחד מדברי פאולוס, שכתב 14 ספרים מתוך 27 ספרי הברית החלשה, כדי שנדע שישו אכן ביטל את כל התורה והמצוות והחוקים, למרות שבמרמתן שלא בא לשנות. פאולוס אומר על ישו, הוא ביטל את תורת המצוות שבחוקים, כדי לברוא בו עצמו את השניים לאדם חדש אחד, ובכך לעשות שלום, וכדי שבגוף אחד ירצה את שניהם לאלוהים על ידי הצלב, בהמיתו בו את האיבה. הוא בא ובישר שלום לכם הרחוקים וגם לקרובים. למה? כי הוא ביטל את המצוות, אז הוא כביכול עשה שלום, אבל הוא בא לבטל. מפירוש אומר, הוא ביטל. מפירוש אומר, אומר ישו, אל תחשבו שבאתי לבטל. אז מי צודק? פאולוס סותר את דברי ישו? אכן כן. איפה פאולוס כותב את הדברים? באיגרת שאול אל האפסים פרק ב'. הוא ביטל את תורת המצוות שבחוקים. ישו מצוטט בברית החדשה שאומר, אל תחשבו שבאתי לבטל את התורה או את הנביאים. לא באתי לבטל, כי אם לקיים.
אמן אומר אני לכם, עד אשר יעברו השמיים והארץ, אף יוד אחת או תג אחד לא יעברו מן התורה, וטרם יתקיים הכל. לכן כל המפר אחת מן המצוות הקטנות האלה ומלמד כך את, את, את הבריות קטון יקרא במלכות שמיים. וכל העושה מלמד הוא גדול יקרא במלכות שמיים. זה הבשורה על פי מתי פרק ה' סותרת את דברי פאולוס באיגרת שאול אל האפסים פרק ב'. מה באמת היה צריך ישו לעשות כדי לבטל את התורה ואת המצוות? אם באמת הוא, עם איזה סמכות? עם איזה סמכות? כדי לבטל את מצוות התורה, היה ישו צריך לעשות מעמד הר סיני, מקביל למעמד הר סיני, שהיה להעמיד מחדש את כל עם ישראל בתחתית ההר, כאיש אחד, בלב אחד, ולהוריד את האב שבמרומים לעיני כל ישראל, שהוא יאמר את השינויים שהוא מבקש לעשות בעצמו, ושהוא יסמיך את ישו במקום משה רבנו, לבטל את החוקים ואת התורות והמשפטים לעיני כל ישראל, ממש כמו במדבר ובהר סיני. אבל ישו לא משתווה, הוא לא שוקל את אותו משקל. הוא פשוט בא וטען שהוא אלוהים, וצריך או להאמין לו או לא, לפי מה להאמין לו, לפי הקסם והכישוף והאותות והלהטים והקסמים. אז כל אחד יכול לבוא ולבטל. פשוט על ידי טיפ-טיפה אותות, למשוך את האנשים, את הבורים בעיקר, ולבטל. לכן התורה הזהירה אותנו, שאם יבוא נביא, ויתן אות ומופת, ויתקיים האות והמופת, ויאמר לכם, לכו, אתם היהודים, יאמר לכם, לכו, ונעבדה אלוקים אחרים אשר לא ידעתם, שאתם לא יודעים אותם, אז לא תשמע בקולו. מסיבה אחת, כיוון שאתם כבר יודעים אותי. אתה הורית לדעת כי השם האלוקים, כתוב במעמד הר סיני. אתם עם ישראל כבר יודעים אותי, כבר התוודעתי אליכם. אם יבוא מישהו יגיד לכם לעבוד אלוהים שאתם לא מכירים, פשוט אל תאמינו לו, פשוט תוציאו אותו להורג. כי הוא נביא שקר. אפילו עם האותות והמופתים שלו, לא על זה מתבססת היהדות. מתבססת על עדות לאומית, של גלות לאומית, במעמד הר סיני. אבל כל זמן שהוא לא עשה כזה דבר, אז הוא לא יכול לשנות דבר. כן? לכן התורה היא נצחית, היא בלתי משתנה, בעיקר לאור העובדה שהקדוש ברוך הוא אומר, אותי בני ובן בני ישראל, אותי לעולם. בעיקר לאור העובדה שהקדוש ברוך הוא אומר, נצח ישראל לא ינחם ולא שקר, כי לא אדם הוא להינחם. התורה היא נצח, עם ישראל הוא נצח, הברית היא נצחית, ואני זאת בריתי אותה, אמר השם, רוחי אשר עליך, ודברי אשר שמתי בפיך, תורה שבעל פה, לא ימושו מפיך, מפי זרעך, ומפי זרע זרעך אמר השם מעתה ועד עולם. זאת הברית. ישעיה הנביא. כמו שאתם מסתכלים על פסוקים אחרים, תסתכלו על כל הפסוקים, לא רק על חלק מהפסוקים בישעיה. ואני זאת בריתי אותה אמר השם רוחי אשר עליך, ודברי אשר שמתי בפיך, לא ימושו מפיך, תורה שבעל פה, מפי זרעך, מפי זרע זרעך, מעתה ועד עולם. התורה שבעל פה לא יכולה להשתנות. למה היא לא יכולה להשתנות? הרי זה עובר מדור לדור, הם יכולים לשנות אותה? לא, יש לנו הבטחה אלוקית, זאת הברית עם אלוקים, שהתורה שבעל פה היא תשמר, זה ציווי אלוקי. אלוקים ברך את התורה שבעל פה. שימו לב לישו, תחת השפעת השיגעון הגדלות שלו, למעשה הוא הזה ותחפושת כבש. הוא נותן במרמה סמכות שאין לו לבטל את כל המצוות לתלמידים שלו שניתנו בהר סיני לתלמידים שלו, מעביר את הסמכות הזאת שלא ניתנה לו מעולם. כתב הבשורה על פי מתי פרק י"ח, אמן אומר אני לכם, כל מה שתאסרו על הארץ אסור יהיה בשמיים, וכל מה שתתירו על הארץ יהיה מותר בשמיים. עוד אומר אני לכם, אם שניים מכם יסכימו עלי אדמות בכל דבר אשר יבקשו, היו יהיה להם מעת אבי שבשמיים. מה שאתם רוצים, אתם רוצים לאסור משהו? תאסרו. אתם רוצים להתיר משהו? תתירו. נגד תורת משה? נגד תורת משה, מה זה משנה? אני נותן לכם סמכות. מי נתן לך סמכות, אדוני? מי אתה? קבעת שאתה אלוהים? על פי דעתך? אלוקים היה צריך לומר שאתה אלוקים. אהב שבמרואים אני צריך להתגלות ולומר את זה. אבל ברגע שאתה בא ומחליט, כל אידיוט יכול לבוא ולומר שהוא האלוקים.
שוב במקום אחר, בבשורה על פי מתי, פרק ט"ז, מעביר ישו סמכות לכיפה. וגם אומר אני לך, כי אתה כיפה, ועל הצור הזה, הוא הצור, אבנה את קהילתי, ושערי שאול לא יגברו עליה. אתן לך את מפתחות מלכות השמיים, וכל מה שתאסור על הארץ, יהיה אסור בשמיים. וכל מה שתתיר על הארץ, יהיה מותר בשמיים. אז הזהיר את תלמידיו שלא יספרו לאיש כי הוא המשיח. אל תספרו את השקר הזה בכל רם. זה חכמים, יהודים חכמים עולים לגלות את האמת, שזה שקר. אבל למי הוא מעביר את הסמכות ועל מי הוא בונה, מי זה הצור הזה שעליו הוא בונה את קהילתו, ששערי שמיים לא יתגברו עליה? כיפה? אוקיי, בואו נראה מה ישו יש לו לומר לו על כיפה. פנה ישו ואמר לכיפה, סור מלפני שטן, מכשול אתה לי, כי אין לבך לדברי אלוהים אלא לדברי בני אדם. מתי, פרק תדבר. ישו מתייחס לכיפה שעליו, כן, שהוא אומר לו לפני כן, הוא אומר לו, וגם אני אומר לך, כי אתה כיפה, ועל הצור הזה אבנה את קהילתי, ושערי שאול לא יתגברו עליה. אתן לך את המפתחות מלכות השמיים, וכל מה שתאסור על הארץ, יהיה אסור בשמיים. וכל מה שתתיר על הארץ יהיה מותר בשמיים. כן, שימו לב. ואז פה, יותר מאוחר פונה ישו ואומר לכיפה, סור מלפני שטן, מכשול אתה לי, כי אין לבך לדברי אלוהים אלא לדברי בני אדם. אז זה הצור שעליו אתה בונה את הקהילה שלך? הרי הוא לא יגבור על שערי שאול, אלא הוא השאול, הוא השטן. טיפש. ישו עם שיגעון הגדלות שלו והתהילה מצודד לעצמו נשמות. הוא לוקח אותם ובולע אותם לעצמו. ישו איננו תלה או הזאב, הוא מחופש לתלה, הוא מרמה ובולע נשמות. למה אני אומר את זה? אני אקריא לכם. מתי פרק י'. אל תחשבו שבאתי להטיל שלום על הארץ. לא באתי להטיל שלום אלא חרב. שהרי באתי לגרום פילוג בין איש לאביו. בין בת לאימה, בין כלה לחמותה, ויהיו אויבי איש אנשי ביתו. האוהב את אביו או את אמו יותר ממני, אינו ראוי לי. הוא רוצה לבלוע את האהבה לעצמו. ואוהב את בנו את ביתו יותר ממני, אינו כדאי לי. ומי שאינו לוקח את צלבו והולך אחריי, אינו כדאי לי. אימך שמו. מתי פרק י'. יותר מזה, על ראש הגנב בוער הכובע. ואני רוצה להראות לכם איך על ראש הגנב בוער הכובע. מתי אומר, מתי פרק זין, הספר הראשון בברית החדשה, אומר ישו, היזהרו מנביאי השקר, הבאים עליכם בלבוש כבשים, ובתוך תוכם זאבים טורפים הם. מדבר על עצמו כרגע. בפירותיהם תכירו אותם. נכון, אינקוויזיציה, שואה, רדיפות, עלילות דם, מסעות צלב, אנטישמיות. בפירותיהם תכירו אותם. שנאת היהודים. הסתה כלפי העם היהודי. בפירותיהם תכירו אותם. האם אוספים ענבים מן הקוצים? או תיהנים מן הברקנים? כל שכן, כן כל עץ טוב עושה פרי טוב, והעץ הנשחת עושה פרי רע. מתי פרק זין, נכון, הפירות שלך, אדוני ישו, הם פירות רעים, אתה נביא שקר, נבואותיך לא התגשמו, הבטחותיך למאמיניך פעימיה לא התגשמו, אתה בעצמך טוען שלא באת לשנות את התורה, והנה אתה כן משנה את התורה, והנה פאולוס מעמיד הכנסייה הפאוליסטית אומר שבאת לבטל את התורה, כשאתה בא ואומר אני לא באתי לבטל את התורה. שימו לב על שפת השקר של ישו. תחשבו על מה שאני אומר. פרי שפת השקר מאת ישו. ואני אשאל אתכם שאלה, איכן זה נאמר בתנך? שמעתם, אומר ישו, כי נאמר, אהוב את רעך וסנה את אויביך? ואני אומר לכם, אהבו את אויביכם והתפללו בעד רודפיכם. האם נאמר, האם יהודי שמע, כי נאמר, אהוב את רעך וסנה את אויביך? רבותיי, זה לא כתוב בשום מקום. ישו, בור ועם הארץ?
כן. מסלף את דברי התורה? כן. או מתי? כן. אז על מי לסמוך פה? אין על מי לסמוך, הרי מצטטים אותו. שמעתם כי נאמר איוב את רעך ושנא את אויביך? זה לא נאמר. אני אגיד לכם מה כן נאמר. זה הבשורה על פי מתי פרק ה'. במשלי כ"ד י"ז, אומר שלמה המלך ומזהיר, אני מקריא לכם מתוך התנ"ך הקדוש, לא מתוך הברית החדשה. בנפול אויביך אל תשמח, ובהיכשלו אל יגיע לבך. פן יראה השם ורע בעיניו, וישיב מעליו אפו. משלי כ"ד י"ז. לא נאמר, שנא את אויביך. ישו מעוות, הוא מרמה, הוא משקר. כדי לחדש אולי? מה לחדש? ממה? בוא נסתכל רגע על הרוע הטהור של ישו. כולם חושבים שהוא דת אהבה, איזה מקשה אחת של אהבה צרופה. בואו נראה את, את, את ישו. הבשורה על פי מרקוס פרק י' א'. למחרת, אחרי צאתה מבית ענייה, היה רעב. הוא ראה מרחוק עץ תאנה שיש בו עלים. התקרב אליו. אולי ימצא בו משהו, כי מרחוק הוא לא יודע שהוא לא, הוא לא נביא, הוא לא משיח, הוא לא אלוהים. הוא צריך להתקרב. אולי ימצא בו משהו. ניגש אל העץ ולא מצא מאומה מלבד עלים. כי טרם הגיעה עונת התאנים. כנראה לא ידע מתי עונת התאנים. אז הוא היה צריך להתקרב. כאילו, זה לא עונת התאנים. כולם יודעים, נכון? לא, לא. כי טרם הגיעה עונת התאנים. הגיב ואמר אל העץ, מעתה איש לא יאכל ממך פרי לעולם. ישו מקלל את העץ. וואו. בואי, שאלה פשוטה. למה אתה מקלל אותו? קודם כל, אתה יכול גם בלי להתקרב לדעת שזאת לא עונת התאנים. דבר שני, אתה יכול, אם אתה צריך להתקרב, תתקרב, ואתה רוצה לאכול תאנים, אז תברא אותם. אז תעשה נס חיובי. ואז יהיה לך תאנים לאכול. למה אתה צריך לחרף את העץ שלא עשה מאומה, שאתה כביכול האלוהים לשיטתך ולטענת הנוצרים, כי הוא אתה אלפא אומגה, ואתה יכול, ואתה גרמת לו לא להוציא פירות, כי זה גם לא העונה, כי אתה קבעת את העונות, ואחר כך אתה מקלל אותו ומחרף אותו? על מה ולמה? היית עושה מעשה אחר, מעשה יותר נבון, מעשה יותר נחמד, מראה לתלמידים שלך אצילות, בא ורואה שאין תאנים ושזאת לא העונה, ולמרות שזאת לא העונה, מברך את העץ, אילן, אילן, ואז התלמידים שלנו, וואו, פתאום סומכים לעיניהם פירות, ואז אתה לוקח ואוכל, ואומרים, וואו, בואו נראה איך ישו מתגאה במעשה הרע שהוא עשה. ישו, בן אדם רע, במקום לעשות נס ולהוציא פירות עבור העץ, החליט לקלל אותו, ואף התגאה בכך. שימו לב, הבשורה על פי מתי פרק א', בבוקר, שב אל העיר והוא רעב. כשראה עץ תאנה אחד, בדרך התקרב אליו, ולא מצא בו מאומה מלבד עלים. אמר אליו, מעתה לא יהיה ממך פרי לעולם. בוא ברגע התייבש עץ התאנה. כראותם זאת תמהו התלמידים ואמרו, איך יבש עץ התאנה פתאום? אני הייתי שואל, שאלה אחרת, למה עשית כזה דבר? למה ייבשת את עץ התאנה? מה הוא עשה לך? ריבונו של עולם, הרי אתה כביכול מחזיק מעצמך שאתה יכול ליצור פירות. למה אתה אומר שלא יהיה פה פרי לעולם? השיב להם ישוע, אמן אומר אני לכם, אם יש לכם אמונה ואינכם מפקפקים, לא רק עם מעשה התאנה הרע שעשיתי, הזאת תעשו, אלא גם אם תגידו להר הזה, העקר ויזרק לתוך הים, יתקיים הדבר. וכל מה שתבקשו בתפילה, ואתם מאמינים, תקבלו. זה מה שאתה מראה להם לעשות בתפילה? זה מה שאתה מראה להם לעשות בבקשה? תגיד להם לעשות דברים חיוביים. תגיד להם לעשות נס שיצאו פירות לאילן הזה. אילן אילן במאה וערכך. חז"ל מלמדים אותנו דברים אחרים. זה הבשורה על פי מתי, פרק א'. ושוב נבואת שקר הקשורה בעץ התאנה. בואו נראה את את החיבור של ישו לעץ התאנה, כולל נבואת שקר. בימים ההם, הבשורה על פי מרקוס פרק י' ג', בימים ההם, אחרי הצרה היא, תחשך השמש והירח לא יגיע אורו. הכוכבים יפלו מן השמיים,
וכוחות השמיים יזדעזעו. אז יראו את בן האדם בא בעננים בגבורה רבה ובכבוד. ואז ישלח את המלאכים ויקבץ את בחיריו מארבע רוחות, מקצה הארץ עד קצה השמיים. לימדו את משל, את המשל מן התאנה. בוא נלמד את המשל מן התאנה. מה אתה רוצה ללמד אותם מן התאנה? כאשר ענפיה מתרקחים ועלים צצים, אז יודעים אתם שהקיץ קרוב. כן, אז אתה יודע להבחין מתי העונה? אז למה לא ידעת להסתכל על התאנה ולומר זה לא העונה ולא לקלל אותה? כן, אז אתה רוצה לתת לנו משל עכשיו מהתאנה שקרב הקץ האחרון. כי כמו שכשאתה מתקרב לתאנה, אתה רואה שהענפים שלה מרוקחים, אתה רואה שהעלים שלה צצים, זה די שהקיץ קרוב. כך שאתם רואים סימנים שנתתי לכם, אתם מבינים שהגאולה קרבה. אבל כן, כן גם אתם, כשתראו את הדברים האלה מתקיימים, דוקי קרוב הוא בפתח מהחזרה שלו מהשמיים. אמן אומר אני לכם, לא יעבור הדור הזה עד אשר יהיו כל אלה. עבר הדור הזה, לא היה כל אלה. לא ראית בעצמך את הענפים הרקחים ואת העלים הצצים, והחלטת שקרוב הקיץ וקיץ הקץ והגאולה קרובה, וטעית. ולכן גם לא ידעת לפני כן, כמו שראינו, שטרם הגיעה עונת התאנים. זה בשורה על פי מרקוס, פרק י' א'. למחרת, אחרי צאתם מבית הענייה היה רעב, הוא ראה מרחוק את עץ התאנה שיש בו עלים, התקרב אליו, אולי ימצא בו משהו, ניגש אל העץ ולא מצא מאומה מלבד עלים. כי טרם הגיעה עונת התאנים, אבל הוא לא ידע. כי הוא לא ראה את הענפים הרכים, והוא לא הבין שאות אותו מקיץ הקץ, כי הוא חשב שכבר הקיץ הקץ. אז הוא טעה בזה. לימדו בבקשה את משל התאנה. ישו טעה בזמן הגאולה. הוא חשב שהענפים רכים, הוא חשב שהקץ קרב והקיץ קרב, והוא השלה את התלמידים שלו שהנה הנה הקץ מגיע, והקץ לא הגיע. והנה עברו 2000 שנה. והנה עדיין העולם נמצא עם מלחמות וטרור, ועדיין לא מלא ארץ דעה את השם כמיים לים מכסים, ועדיין המיסיון משקיע המון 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 כספים כדי שכביכול תמלא ארץ דעה את השם מבחינתם. אבל אם כבר מלא ארץ דעה את השם כבר אז לא היה צריך את כל זה. כנראה שלא הגיע הגאולה אז. רק אני רוצה רק לסיים ולומר, אני עשיתי את הדברים הכי, בצורה הכי הכי קצרה שרק אפשר. למרות שאפשר לדבר עוד שעות ולראות את כישלונה של הברית החדשה. רק התאמתי אתכם טיפה מן הים. בעזרת השם, שיעור מספר 2. אנחנו נמשיך בסדרה לקראת שיעור מספר 3. לדבר על כישלונה של הברית החדשה. תודה רבה על ההזנה.